לילה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה, מעכשיו ועד חצות. נתחיל עם זה, מתוך הקרבות בעזה, שלח המחנך יוסי הרשקוביץ מכתב להוריו. יוסי היה מנהל בית ספר תיכון, פלך בירושלים, בן 44, אבא לחמישה. הלילה אביו הקריא את המכתב שלו מעל קברו הפתוח, הנה. הנחתם אותי לתת בלי לקחת, ולא מתוך הרגל. ברוך השם אני זוכר לקחת חלק מהעם מדהים ומהאנשים מדהימים שנותנים את כל הנשמה למען העם. כמה לשון הרע נאמר על העם הזה בשנה האחרונה וכמה הכל שקר וכזב. הלילה בתוכנית, כמה באמת אנחנו קרובים לעסקה שתחזיר לפחות חלק מהחטופים, מה מתבשל בצפון, וגם תמונות נדירות שחושף הערב אליאור לוי מתוך הרצועה, חמאסניקים מכים אזרחים עזתים שמנסים לקבל אוכל. נהיה גם בהפגנות בעולם, פעם בעד ישראל, נהיה בהרגלי טיפוח הזקן של נצרלה, מישהו צריך לעסוק בזה, וגם במחווה מרגשת של שחקני נבחרת ישראל בכדורגל על קר הדשא, לאו דווקא ניצחון, אבל מחווה. כאן באולפן מלווים את המשדר הזה, טובי הפרשנים שאספנו בשבילכם, אליאור לוי, סולימן מסוודה וכרמל דנגור. ובאמת נתחיל עם הגזרה הצפונית. יום הלחימה בצפון היה המשמעותי ביותר מאז שהחלה הלחימה. האם פתיחת מלחמה גם בחזית הזאת בלתי נמנעת? נגיד לילה טוב לכתבנו רובי אמרשלג ואיתי בלומנטל, לילה טוב לכם. לילה טוב, יכול להיות שאפשר להגדיר את היום הזה כיום הקרב הקשה ביותר כאן בצפון במלחמה הזאת, יותר מ-20 נפגעים בשתי תקריות. התקרית הראשונה שבה נפגעו אזרחים, עובדי חברת חשמל מטיל נונטט שנורא לעבר עובדי חברת חשמל שעבדו סמוך לגבול באזור דובב, ובתקרית אחרת 7 חיילים נפצעו, רובם קל כתוצאה מירי פצצות מרגמה לעברם בעת שהיו בכוח צבאי סמוך למנרה. איתי, אפשר כבר לדבר על הסלמה כאן בצפון? כן, ללא ספק מדובר בהסלמה, בין היתר בגלל שהפעם מי שעמד במוקד של חיזבאללה, אלו היו דווקא אזרחים. צהל, צריך להגיד, תקף את שתי החוליות שביצעו את הירי הזה, ועוד חוליה שהתכוונה לבצע פיגוע נוסף, אבל על פי הערכות, צהל עדיין לא תקף בלבנון. אנחנו מבינים שצפויה תגובה הרבה יותר משמעותית, וכחלק מההכנות לאותה תקיפה, אנחנו כן מבינים שבצהל נערכים גם לתרחיש שבו חיזבאללה ינסה לבצע ירי רקטי נרחב, גם למרכז הארץ, גם לגוש דן. כחלק מההכנות ולהסלמה הנוכחית, כבר בימים האחרונים אפשר להגיד שבפיקוד הצפון יש היערכות משמעותית, כאשר כלי טייס של חיל האוויר נמצאים בשמיים, יש הרבה מאוד כוחות של ארטילריה, של תותחנים וגם של טנקים, סדר גודל שלא נראה כדוגמתו בשנים האחרונות, כך שכאן, רובי, אנחנו מצפים ללילה די משמעותי. בחזרה אליכם. תודה רבה לכם שם. אז כרמל דנגור, כמה אנחנו קרובים למלחמה שם? תראה, נכון ל-11:09 דקות בלילה, עדיין אין מלחמה כוללת גם בגבול הצפון. זה נכון שהיום ראינו את יום הקרב קשה ביותר מבחינת נפגעים שראינו מאז תחילת המלחמה, כמובן הקשה ביותר בגזרת הצפון. אנחנו רואים את נסראללה משגר גם רקטות, גם פצמרים, גם נונטט, גם כטב"מים מתפוצצים, גם מרוקן את יישובי גבול הצפון, גם מרתק לאזור הזה, לגזרה הזו, סדרי כוחות אדירים של צה"ל. צה"ל כמובן מעדיף, לאורך כל המלחמה הזו, מעדיף להתמקד רק בעזה, למקד את כל הקשב שלו רק בעזה, וחיזבאללה פשוט מנצל את העובדה הזאת ומסלים מיום ליום את המצב. וצהל רק מגיב. צהל רק מגיב כרגע. עקיבא, בכל תסריט אחר שהיינו רואים את כמות הנפגעים, לא רק היום, אלא לאורך כל השבועות האחרונים שאנחנו רואים בצפון, כנראה שהיינו נמצאים כבר בסיטואציה אחרת מבחינת התגובה הישראלית, אבל צהל ומערכת הביטחון וישראל באופן כללי עושים הכל כדי להימנע מעוד גזרה גם שם. אבל שוב, חיזבאללה פשוט מנצל את המורתעות שלנו, מנצל את החשש שלנו מלפתוח בגזרה נוספת, ולכן הוא מסלים את המצב מיום ליום, ובישראל כרגע חושבים איך לעלות במדרגות ההסלמה מבחינת ה...
התקיפה, התקיפות שלנו בלבנון. אז איך עולים במדרגות האלה, סולימן? מה אומרים בדרג המדיני בישראל? תראה, אני חושב שקיבלנו אתמול תשובה ברורה על השאלה הזאת, עוד לפני העליית המדרגה המשמעותית והקשה הזאת של חיזבאללה והפגיעה באנשי חברת החשמל, כאשר הוא נשאל על ידי יערה שפירה שלנו, מה יהיה הקו האדום מבחינתך, שאם נסראללה יחצה אותו, אז ישראל פותחת במלחמה גם נגד הארגון. והוא אמר, כשאנחנו נתקוף בבירות, את תדעי שהוא חצה את הגבול. כן. בינתיים ישראל לא תוקפת בבירות, מי יודע, אולי זה יקרה הערב, אבל אני מעריך שהגבול הזה שהזכיר גלנט עדיין לא נחצה. זו פעולה מאוד קשה, ואזרחים כאן נרצחו. אנחנו ביום קרב בצפון, הצפון מופגז ומותקף, גם כוחותינו, גם אזרחים. נכון, אבל שים לב, אני רוצה להחזיר אותך לאחד הנאומים של נסראללה, לנאום הראשון למלחמה. והוא, אם אני זוכר נכון, הוא אמר שהם, כלומר ישראל, פוגעת בכוחות שלנו, ואנחנו פוגעים בכוחות שלהם, במוצבים. אם יפגעו באזרחים שלנו, אנחנו נפגע באזרחים שלהם. והנה הוא כבר שבר את המשוואה שהוא עצמו יצר, והוא פגע באזרחים. ירו בעובדים אזרחים. עכשיו הוא יודע שישראל גם תפגע באזרחים שלהם. אז כן, אז אליאור לוי, מה בעצם רוצה להשיג נצרלה? אתה רוצה את התשובה הקצרה או את התשובה המעמיקה והארוכה? נתחיל בקצרה. להישאר על הגלגל. הסתפקנו? לא, אתן בעריכות. תראה, בסופו של דבר, נסראללה נאם בפעם השנייה מאז שהתחילה המלחמה אתמול. שני הנאומים שלו היו נאומים שלא מחשקים אותו. זאת אומרת, הוא לא חישק את עצמו, לא שם את עצמו ואמר, אם תעשו X אני אעשה Y, והוא מקפיד לעשות את זה. נכון, הוא מאיים, אבל האיומים שלו בסוף לא מחשקים אותו, וזה מה שהוא רוצה להשיג. אחרי הנאום שלו אתמול, שוב פעם, גל ביקורת די גדול, בעיקר אתה רואה את זה ברשתות החברתיות, כל הציר הפרו-חמאסי נקרא לזה, שציפה ליותר, שרצה יותר, שעדיין רוצה יותר ממנו. ואז מגיע היום, בעצם יממה אחרי אותה פעילות, ונסראללה מנסה טיפה לעלות מה שנקרא קליק אחד למעלה, וזה מה שהוא עושה אחרי הנאום הזה, גם בעיניי, כדי למנוע את אותם אמירות נגדו, ו... צריך לזכור, גם שלוחת חמאס בלבנון הייתה שותפה היום לאירוע. היא זו שירתה לכיוון הקריות. זה באמת, אבל אומרים שלוחת חמאס בלבנון, זה באמת אנשים שלא שייכים לחיזבאללה, אלא הם גרים בלבנון, אבל מעדיפים להיות שייכים לארגון דרומי בכלל? זה אנשי חמאס, חד משמעית. אבל כל פעילות של שלוחת חמאס בלבנון צריכה לקבל אישור של חיזבאללה. עכשיו, מאז השביעי באוקטובר, יש סוג של קארט בלנש לשלוחה הזאת לעשות כל מה שהיא רוצה. כי אנחנו במלחמה, כן. וכי נסראללה כל יום תוקף, אז גם הם תוקפים מתי שהם רוצים. שים לב, הם תוקפים הרבה יותר עמוק בשטח ישראל, נסראללה נשאר על קו הגבול. אז נסראללה באמת מקדיש חשיבות רבה לנאומים האלה. גם יש קטע מאוד מעניין, אפשר לראות אותו עכשיו, של נסראללה מכין את זקנו אל הנאומים. כלומר, הוא לא היחיד במזרח התיכון שעוסק בשיער פנים פלילי. הנה, תראו. אני לא האמנתי שהסרטון הזה אמיתי. כשמור, העורך הראה לי את זה, אמרתי, עזוב, בטח עשו לו קטע. זו, אז שאלתי את רועי קייס, אם זה לא יכול להיות AI בעצם. כן. Artificial Intelligence, של מה שאנחנו רואים כל הזמן. הוא טוען שלא, הוא טוען שזה נראה אמיתי, וזה מה שנקרא מתכונן לקרב בעיניי. זאת אומרת, ככה אני רואה את הדבר הזה. במה הקרב? מול קיני המנדבושקס בזקנו? לא, אתה יודע, אם אתה תראה מתאגרף שעושה ככה כל הזמן וזה, אז נסראללה בא וואי, הראו אותי עושה את זה. איזה כיף. כלומר, זה אין להם בעיה, זה כנראה הם הפיצו, זה לא בחורינו המצוינים תיאדו. הוא מקנה מכיוון שהזקן שלו לא מספיק. נכון, הוא לא אבות כמו של חסן נסראללה. אני עובד על זה. אז זו הכותרת שלנו בינתיים. נשאר איתה נושא אחר עכשיו. לפני 10 ימים עלתה לדיון סוגיית הכנסת הדלק לרצועה. בזמנו, לפני שבוע, הרמטכ"ל הלוי אמר שכשיגמר ברצועה הדלק, ישראל תעביר דלק בפיקוח הדוק לבתי החולים. מיד אחר כך, גורם מדיני בכיר אמר שלרצועה לא ייכנס דלק, וגם ראש הממשלה נתניהו אמר את זה בקולו, שישראל לא תאפשר הכנסת דלק לרצועה. נקפו הימים, והיום הודיע צה"ל שמאות ליטרים של דלק נשלחו ביוזמתנו לבית החולים שיפה,
אבל חמאס לא אפשר לאנשי בית החולים לאסוף אותו. אם אתם מבולבלים, אתם לא לבד. אבל ככה הסביר היום דובר צהל אגרי, מי שבעצמו אמר שלרצועה לא ייכנס דלק, את מה שקורה. אני חוזר חזרה, כי אתם, אסור להטות את הציבור. לא נכנסו דלקים לרצועה. אני חוזר עוד פעם. לא נכנס דלק לרצועת עזה, וגם לא ייכנס דלק לרצועת עזה. אלא אם כן נקבל הנחיה אחרת בצהל. לא ייכנס. מה שקרה זה שאנחנו מתקשרים עם בית החולים שיפה. ואנחנו הכנו דלק של צהל ב-300 ליטר בג'ריקנים לטובת מערכים חיוניים. אחד מהם זה לגנרטורים לפגיה. אנחנו גם מפקחים על בית החולים ויודעים בדיוק את המצב בבית החולים. ולכן אנחנו בתקשורת ישירה עם מנהל בית החולים. עד עכשיו הדלק הזה לא נאסף. הוא נמצא 300 מטר מבית החולים. אנחנו מוכנים לאיסוף שלו על ידי בית החולים או על ידי הצלב האדום, כפי שהוא יבחר לעשות את זה. חמאס לא ייגע בדלק הזה. אני רוצה להבהיר, חמאס לא ייגע בדלק הזה. אוקיי? סולימן, מה בעצם ישראל עושה פה? אני חושב שישראל מנסה לעשות איזשהו בידול בין הנהלת בית החולים שיפה לבין חמאס. עכשיו, לי זה קצת מוזר, מכיוון שדובר צהל לפני כמה שבועות הראה לנו אליאור אילוסטרציה של זה שלחמאס יש מפקדה מתחת לבית החולים. אחת המפקדות. כן, כן. ולא ברור, הרי אם הדלק מגיע לבית החולים, אז בהכרח הוא יגיע לארגון. תראה, בסופו של דבר צהל, אני חושב, לוחץ על הנקודה הכואבת עכשיו של חמאס ושל בתי החולים, וזה עניין הדלק והסולר. כדי לתפעל אותם, אתה צריך דלק, סולר, אתה צריך חשמל. אבל 300 ליטר זה משהו רציני, כי אני זוכר שאליאור לוי, אתה חשפת גניבה מאונר"א. 36,000 ליטר, נכון, בתחילת המלחמה. אז זהו, זה נשמע כמות שהיא כמעט הטרלה. זה לא משהו רציני, אבל כמובן שצהל לא רוצה לספק לבית החולים דלק שישמש אותו להרבה זמן, אלא כל פעם להחזיק אותו. לא, זאת לא כמות גניבה באמת, לא שווה לחמאס להשקיע בלגנוב 300 ליטר, אלא רק זה חושף את פרצופו. כן, אבל זה חלק מסיפור יותר גדול, עקיבא. זה חלק מסיפור החטופים והשבויים שהעסקה בעניינם הולכת ומתבשלת. היום דיווחנו על עוד התקדמות בעניין הזה, בישראל מאוד אופטימיים לגבי הקשר שתהיה עסקה. כן, על זה בהמשך יש לנו עוד, תכף נדבר על זה ועל גל הירש ויוסי כהן וכולי, אבל בוא נשאר בשיפה. בלשיפה, שיפה. שיפה אומרים. אז בוא נשאר בשיפה. מרפא, ישראל, נכון? ריפוי, כן. מרפא. אז ישראל בעצם מנהלת מערכה מדינית על בית החולים הזה כרגע. נכון, בית החולים הוא הפך להיות סמל במלחמה הזאת, אבל אנחנו מתמקדים בו כרגע כי צהל הגיע לפעתי בית החולים הזה, אבל ככל שצהל יתקדם אחרי זה, אתה תראה עוד בתי חולים שיהפכו גם הם לסמלים. בסופו של דבר, יש קושי מאוד גדול בלהתקדם לשם, כי עקיבא, יש שם אלפי אנשים, קודם כל מאושפזים, פצועים, יש גם אלפי משפחות שהתפנו לבית החולים, כי בדרך כלל, מתוך תפיסה שזה מקום בטוח. בדיוק. ואז אתה רואה כל פעם את צהל תוקף בפעתי בית החולים, מעביר הזהרות, היום דובר צהל לתקשורת הערבית, אומר עוד פעם שאנחנו פותחים איזשהו אזור מזרחית לבית החולים שאתם יכולים להתפנות דרכו דרומה, וכאן עולה השאלה איך הפצועים והמשפחות יתפנו, בעיקר הפצועים. צהל רוצה כבר לעבור את השלב הזה של בית החולים שיפה, להשתלט עליו. כפי שהראה דובר צהל, יש אחת המפקדות של חמאס מתחת, ולכן הוא רוצה גם להשתלט עליה, וזה צפוי להיות קרב מאוד משמעותי וגם קשה מבחינת תמונות, כי התמונות שיהיו משם מהקרב הזה משודרו בכל העולם, וזה גם קצת יערר את הלגיטימציה של המשך הפעולה כן, בישראל. כן, אתה אומר תמונות ולגיטימציה, אנחנו עכשיו לתמונות שחשף הערב אליאור לוי, תמונות עם חשיבות עולמית, ממה שקורה בעזה עם הציוד ההומניטרי, עם הסיוע. הנה תראו, אוכל שמגיע לרצועה, אנשי חמה, מה אנחנו רואים פה אליאור? תראו, מה שאנחנו רואים פה זה סרטון שצולם בסוף השבוע האחרון בדרום רצועת עזה, כאשר מגיעה המסעית של ציוד הומניטרי, עליו מזון אגב, ואז מגיעים אותם תושבים עזתים ורוצים לקחת את המזון הזה, ונעמדים על המסעית שוטרים במדים של חמאס, ומכים בברוטליות את התושבים שמנסים לקחת את המזון. אותו מקור שדיברתי איתו וצילם את הסרטון הזה גם סיפר לי שלאחר מכן הם לקחו את הציוד הזה לעצמם, בעצם לארגון ולזרוע הצבאית שלו,
עכשיו, פה מדובר במזון. לפני דיברתם על סולר, תחשבו מה חמאס יעשה כדי לקבל את אותו סולר שהוא הרבה יותר חשוב לו, אבל כאמור פה, שוב, סרטון נדיר מאוד שחמאס מאוד לא רצה שיצא מרצועת עזה, של השוטרים הפלסטינים מכים באכזריות אנשים שבסך הכל רוצים לקבל מזון, לקחת את המזון הזה, אבל חמאס רוצה את המזון הזה למאגרים שלו, לצרכים שלו. האם זה מעיד על, בהכרח על מצוקת מזון בחמאס, או על, תקן אותי, זה תיעוד ראשון של, של חמאס בעצם מחרים את האוכל ממש של העזתים? נכון, אין, לא יצא תיעוד כזה מאז תחילת המלחמה, כאשר בעצם יכול להיות שחמאס רוצה לאגור לעצמו עוד יותר מזון, כי הוא מבין שהמלחמה הזאת הולכת להימשך הרבה יותר אולי ממה שהוא חשב, ולכן אולי המאגרים שלו לא יספיקו, והוא רוצה לקחת את החלק הזה, את הנתח הזה אליו, וזה בעצם מה שאנחנו רואים בתמונות באמת יוצאות הדופן האלה של אותם שוטרי חמאס, ששוב, גם לא, אתה יודע, אתה לא יכול לטעות פה, אתה אומר אזרחים הרביצו את זה, אתה רואה פה שוטרי חמאס, כן. לדעתי זה גם עם נשק, לא עם אלות, פשוט מכים אותם עם הקאט של הנשק, כדי למנוע מהם לקחת את המזון הזה שחמאס רוצה לעצמו. כן, מה אנחנו יודעים על המצב בדרום הרצועה? מאות אלפי עזתים שהלכו דרומה. כמה קשה המצב שם? האם שם יש קיום כלשהו? תראה, אז כמו שדובר צהל אמר, לפני כמה ימים יש היום עזה צפון ועזה דרום. אז בואו נתחיל דווקא עם הצפון. בצפון המצב לא טוב, לא טוב. מספרים שם תושבים על ביזה של חנויות, כי אין לחם ואין קמח, אין כלום, מוצרי יסוד שאפשר לבסס איתם את המצב. אין מים, אין חשמל, אין סולר, אין גנרטורים, אין כלום. המצב שם הוא מאוד מאוד קשה בצפון, אבל בדרום המצב, בטח בהשוואה לצפון, הרבה יותר טוב, בהשוואה לשאר הדברים או למלחמה באופן כללי, סביר. סביר מינוס, אבל סביר. כלומר, יש מים, יש חיבורי מים שישראל מספקת לדרום הרצועה, שוב, במטרה להעביר את האנשים דרומה. יש שם אזורים שמוגדרים כסייף זון, אזורים שישראל לא מפציצה אותם, באזור של המוואסי, מערב לחאן יונס, ויש שם גם אוכל וציוד, כמו הציוד הזה שראינו, שנכנס באמצעות הסיוע ההומניטרי, ונשאר בעיקר בדרום הרצועה, ולא לצפונה כמעט. מעניין. אוקיי, אז מיד נעדכן כאן במצב המגעים לעסקת חטופים, לשחרור אנשינו, השבועים שלנו בעזה. הפסקה קצרה וחוזרים עם זה ועם פרק הכתבות שלנו. מחר אחרי החדשות, זהו זה. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים, מזכיר לי אותך. מבקשים עבור המשפחות האלה מזרנים, טיטולים, מצעים, אגבות. הממשלה לא באה ללוויות. זה מפוצץ לי את המוח. אנחנו נסתדר לבד. אין מדינה. באין מדינה יש אזרחים. פרויקט יהודי מיוחד. ברביעי אחרי החדשות. אנחנו כאן. עם ישראל, הביטוח הלאומי הוא מגן הזכויות שלכם, ואנחנו כאן בשבילכם גם כדי להגן על הנפש. אם אתם חשים חרדה או מצוקה נפשית שמקשה עליכם בתפקוד היומיומי, הביטוח הלאומי מממן לכם טיפולים אישיים, זוגיים או משפחתיים, עם מטפלים מומחים ובלי בירוקרטיה. כל מה שצריך לעשות הוא לפנות אל מרכזי החוסן והמרפאות המטפלות ולקבל את הסיוע שאתם זקוקים לו. הביטוח הלאומי מחבק אתכם ועומד לצדכם גם ברגעים האלה. על משמרתכם הופקדנו יומם ולילה. על משמרתכם הופקדנו יומם ולילה. יחד, כתף אל כתף, דואגים לבריאות הציבור בישראל.
מוקד החירום של ההסתדרות פתוח לכלל הציבור. הוא חייב לשלם לך לימים. אני צריכה את אישוחה, משפחה שרוצה להתפנות אליך. חוץ מהפעילות השוטפת, בדיני העבודה וזכויות עובדים. מתחילת המלחמה, המוקד פה הפך להיות מוקד חירום. ביוזמתו של יו"ר ההסתדרות, הקמנו פעילות שהיא לא בשגרה של המוקד. חונדים פה מענה לדיור. יישנו פה מאות משפחות מתחילת המלחמה. כאן ממש עושים איתם את השיחות, משפצים אותם לכל מתקני ההסתדרות, המכון למנהיגות, בית ברל. סגרנו מלונות פרטיים. בנוסף, אנחנו נותנים סיוע פסיכולוגי חינם. בשיתוף פעולה עם הסתדרות הפסיכולוגים בישראל ואיגוד העובדים הסוציאליים. אנחנו גם דואגים בשוטף, אנחנו בקשר רציף עם המשפחות, לראות שכולם בסדר, מקבלים מענה. אתה שומע היום על כל מעשים הנהדרים האלה של העם הזה, של ההירתמות. אין היום חברי הסתדרות או לא חברי הסתדרות. כל מי שמתקשר אלינו מקבל מענה. מוקד החירום של ההסתדרות פתוח לכלל הציבור. ההסתדרות, הבית של העובדות והעובדים בישראל. חדשות הלילה, אנחנו כאן איתכם. עכשיו בסוגיית השבועים, החטופים והנעדרים. בריאיון ששודר כאן לפני ממש שעה קלה, אמר ראש המוסד לשעבר יוסי כהן, לעומרי אסנהיים ורוני קובן, שהוא לא בדיוק מבין מה תפקידו של גל הירש בכל האירוע הזה. הנה. התנדבתי בשלושה מישורים. האחד, לסייע לגל הירש, שאני מבין שבעצמו כבר לא בדיוק או כן בדיוק, אני לא בטוח אם אני מבין עד הסוף. מה תפקידו? לא יודע, אולי אתם תגידו לי? אתה יודע? אני לא יודע. וואה, זה חדש. מה זאת אומרת, אתה לא יודע מה תפקידו? מה תפקידו? הוא הממונה על אחד נושא החטופים, לא? לא לפי מה שאמר אתמול ראש הממשלה. לעכשיו אתה עובד בשיתוף פעולה עם גל הירש? אתם עובדים יחד? לא, כרגע לא. למה? כרגע לא. הוא אומר שהוא לא יודע מה גל הירש עושה, שלא ברור מי מפקד על מה. אמרתי שהציבור לא יודע, וכשאני שואל כמוכם האם או לא או כן, אני חושב שאנחנו מקבלים תשובה, אולי לא מספיק ברורה. אז סולימאן מסעודה פרשן לנו נע, כמה שעות אחרי, ממש אחרי האירוע הזה, לשכתו של גורם מדיני בכיר מגיבה. נכון, אבל הגורם המדיני הבכיר הוא זה שהתחיל את האירוע, צריך להגיד את זה. תראה, אם אני יורד לסוף דעתו של יוסי כהן, הוא אמר את הדברים בעקבות אותה מסיבת עיתונאים שמתקיימת מחר של ראש הממשלה, שר הביטחון ושל... כן. אתמול, הזמנים קצת מעורפלים לנו. ושל שר גנץ, במסיבת העיתונאים, מחר, חזית את העתיד, במסיבת העיתונאים המשולשת הזאת... נתניהו בעצמו מתייחס לעניין של מי אחראי על המגעים, והוא אומר, ראש המוסד דדי ברנע וניצן אלון. והוא לא מזכיר את גל הירש, ויוסי כהן גם בסך הכל מציין את זה, והיום... כן, אני לא יודע אם הוא במקרה מציין את זה, הוא בא להקוץ, לא, הוא בא לריב קצת. בסדר, כן. זה כמובן, אגב, אני מזכיר לך גם שיוסי כהן היה, הוא הציע את עצמו, לדעתי, אם תרשה לי להגיד אותה, אני חושב שגם בצדק, בכל זאת, ראש מוסד שהיה כאן שנים רבות, יודע ערבית, היה מעורב בקשר של מדינות ערב, יודע את קטר טוב מאוד, אולי באמת היה בכל זאת לתת לו את התפקיד, אבל בכל מקרה, הוא אומר את הדברים האלה, ומי שנחלץ לעזרתו של הירש, הוא מי שמינה אותו. ראש הממשלה בנימין נתניהו, שמוציא היום הודעה ארוכה, והוא אומר בין היתר, המסע ומתן הבינלאומי בעניין השבת החטופים, מנוהל על ידי ראש המוסד והאלוף במילואים ניצן אלון. מאז פרוץ המלחמה, גל הירש מעודכן באופן שוטף בנושא זה, ומתאם את כל שאר פעולות הממשלה בנושא החטופים והנעדרים, לרבות הקשר עם המשפחות. איך אומרים, ככל שהתואר יותר ארוך, ככה הוא מכסה על איזו ערווה מסוימת. יכלו פשוט להגיד, הוא האיש האחראי, האובר הפירוט הזה מעין שיש שם עניין. נכון, וראש הממשלה גם עושה חלוקה מאוד ברורה. הוא אומר, למעשה, דדי ברנע וניצן אלון, הם אלה למעשה שמנהלים את המסע ומתן מול המתווכים, מול קטר, מול ארצות הברית, מול מצרים, וגל הירש הוא אחראי על העניין האזרחי. מה ובמדי... זה אזרחי? הקשר עם המשפחות? הקשר עם המשפחות, ובאמת כל הקשר האזרחי כאן, כלומר הוא לא אחראי על המסע ומתן, ומדי פעם הם יושבים, מעדכנים את גל הירש, וזהו. עכשיו תראה, אין ספק שמאחורי העניין הזה יש שקרבות אגו. אני לא צריך להגיד לך על זה, בו בכל זאת הם אנשי צבא וביטחון לשעבר, אבל... לפי שאתה מניח שבין אנשי צבא וביטחון מן הסתם יש אגו, זה נורא ברור. לא, כן. אבל אתה יודע מה עצוב? אנחנו צוחקים על זה, עקיבא. מה שעצוב, שמשפחה
שיש לחטופים עכשיו בעזה, וכל הזמן במקום לשמוע מה ההתקדמות, מה קורה מאחורי הקלעים, הם צריכים לשמוע את קרבות האגו האלה. אמת. וכל פעם מישהו אומר, אני אחי, לא, הוא אחי, ואז ראש הממשלה צריך להגיד את זה במסיבת עיתונאים, ואז ראש הממשלה צריך להוציא הודעת הבהרה. למה צריך את כל הדבר הזה? תתמקדו בעבודה שלכם, להשיב את החטופים והשבויים, ועזבו את קרבות האגו. ובאמת מה שחשוב עבור כל מי שצופים בנו ומתפללים כבר חודש ומשהו, זה מה קורה עם שחרור החטופים. יש נייס בעניין הזה? תראה, אני עדיין שומע אופטימיות כאן בישראל לגבי הסיכויים שתהיה עסקה כזו. מדברים בישראל על חילופי שבויים, סליחה, שחרור חטופים ושבויים בהיקף משמעותי. בתמורה לזה מדברים בחמאס ודורשים בחמאס שלושה דברים. שחרור אסירים ביטחוניים, הפוגה באש ודלק. אבל זה למעשה לא הסדר שבאמת חמאס רוצה. חמאס רוצה קודם כל הפוגה באש, הפוגה משמעותית של כמה ימים, ימים ארוכים. כלומר לא סיום הלחימה, אלא הפסקה? הפסקה באש שתוביל לסיום הלחימה. Okay. זה מה שהוא רוצה, אם לדייק את הנקודה הזאת. ואז הכנסת דלק. ואז את התמונה הזאת שהוא יכול לנפנף בה, להראות, הנה, נשמע שאנחנו ממש לא קרובים לעסקה, אם כך. כי ישראל זה לפחות אני שומע פה שני לאווים מאוד מאוד חזקים שישראל הרשמית לא מוכנה להם. איזה ברירות יש לישראל? הרי יש מצב הומניטרי מאוד קשה עכשיו, שלמעלה ב-240 חטופים נמצאים בעזה, ואתה צריך לעשות איתם משהו. יש לך שתי החלטות, יש לך שתי אפשרויות על השולחן. או שאתה ממשיך בלחימה אגרסיבית, במטרה לשחרר, וראינו שעד עכשיו הייתה לישראל הצלחה אחת בלבד, עם החיילת מגידיש, יש לך עוד 240. אז או שאתה הולך בנתיב הזה, או שאתה בכל זאת הולך לאיזושהי הפסקה, כשאתה יודע שאתה תמשיך אחר כך, כדי לשחרר כמה שיותר. הבעיה, שאתה, וכל הבעיות המבצעיות שיש בזה, בקרמל יכולה לדבר על זה, זה שאתה חושף את כוח צהל, כוח צהל שנמצא כמה קילומטרים... כן, הדר גולדין נחטף יש הרבה מבצעיות, יש הרבה שיקולים מבצעיים. יאל גדוני נפל גם, בני עשרה, כן. והנקודה האחרונה, אתה גם יוצא בנקודת הנחה שהמתווך הוא לא הוגן, ואת זה אומרים בישראל מבלי למצמץ. קטר היא לא לטובת ישראל, קטר היא יותר הזרוע המדינית של חמאס, ולכן יש גם את ארצות הברית שנמצאת גם היא במגעים, ומאזנת יותר את העניין הזה. אם ניתן את מה שאמרתי עכשיו בשתי מילים, אופטימיות זהירה. אופטימיות זהירה. אז בואו נעבור לנושא הבא שלנו. ראש הממשלה נתניהו התראיין לכלי תקשורת אמריקניים ביממה האחרונה, ושם הוא נשאל, שאלה שהוא נשאל בעצם כבר יותר מחודש, על עניין לקיחת האחריות שלו. הנה מה שהוא ענה. Well, I've said that after the war, there'll be a thorough investigation and everybody will have to answer some very tough questions, including myself. Do you bear responsibility? But right now we're focused on one thing. Do you bear some responsibility? We all bear responsibility. Okay. We all, look, nobody's going to evade responsibility. It's a non-issue. But was your government distracted, Mr. Prime Minister? Not because it's a non-issue, but because there'll be time to deal with it. And the time that we have to deal with it is right now to win this victory. After Pearl Harbor, after 9/11, did you delve into that question? Of course you did afterwards. But the first thing that you did was unite the entire country, America, united to defeat the terrorists. And Israel right now, after our 29/11s, 20, proportionately, that's what we suffered, 29/11s on a single day, right now, I'm uniting the country and we're going to fight until we achieve victory. Nothing short of victory. ועלה לי השאלה, סולימן, האם זה בעצם כבר חשוב? נתניהו לא מוכן להגיד אני אחראי. הוא אומר את אותו דבר שוב ושוב ושוב. האם זה עדיין חשוב כמו ביום הראשון? אני חושב שכן, כי בכל זאת ראש הממשלה, מבלי להיכנס סליחה, לפרטי פרטים, מה הוא ידע, מה הוא לא ידע, מה התקנו אותו, מה לא התקנו אותו, זה קרה במשמרת שלו כאשר הוא ראש הממשלה של מדינת ישראל. ויותר מזה, זה קרה במשמרת שלו בכמה משמרות שבהן ב-2008 נדמה לי שהוא אמר, אם אני אחזור לשלטון אנחנו נמוטט את שלטון חמאס, ואנחנו שמים לב שמאז ועד עכשיו שלטון חמאס לא רק שהוא לא מוטט אלא התחזק והכין את עצמו כל הזמן הזה למתקפה האכזרית הזאת. אבל כן יש היגיון בזה שלא צריך לעסוק בזה יותר מדי. לא צריך לעסוק בזה יותר מדי. יש את הלחימה שצריך לנהל. אני מסכים איתך שברגע שראש הממשלה יגיד אני אחי, העסק הזה כבר
השאלה אם זה ייגמר באמת. אומר ראש הממשלה, אני אחראי לנצח את נצרלה ואת חמאס, והעיסוק הזה הוא באמת, הוא אומר, אחר כך אני עכשיו ממוקד בניצחון. אולי באמת. שוב, אני אומר את דעתי בעניין הזה. לא צריך להיות איזה מומחה פוליטי גדול כדי להבין שמי שעומד בראש המערכת הפוליטית המדינית ביום אסון כזה, הוא זה שצריך להגיד, אני אחראי, ומן הסתם גם אחרי המערכה הזאת, הרבה אנשים גם שותפים לעניין הזה, לא יכול להישאר ראש הממשלה, אבל עכשיו יש מלחמה שצריך לנהל. ושוב, גם התרופה נמצאת בידי נתניהו. אם הוא יגיד, אני אחראי, זה יירגע, אבל גם לא צריך לדבר על זה יותר מדי, כי אנחנו באמצע מלחמה. שאלה מעניינת, האם זה יירגע. אליאור לוי, הרמת גבה כשאמרתי נצרלה? נכון. מדוע? נעשה שיעור קטן בערבית. אך, נצרלה. כן. כי שמע, אמרו גם צדם פעם. יפה. אז בואו נעשה, קודם כל אתה צודק, בואו נתחיל עם זה, אתה לא טועה. למה? משום שבערבית יש סא, שזה סמך, ויש סעד. זה ממש שיעור בערבית עכשיו. שיעור בערבית לצופנו, בקטנה. אוקיי. סא זה סמך. סעד זה סמך שיותר גרונית. כן, סעד. עכשיו, בגלל שבעברית צריך להפריד בין הסמך לסד, אז לקחו את הסד הזה ועשו ממנו צדיק. טעות נוראית. צדם חוסן, שזה סדם חוסן, נצרלה אהובך, שזה נסרלה. צלוטייפ, כן. שכונת צברה ראיתי עכשיו, זה שכונה בעזה, זה שכונת צברה. לא צברה, יש צברה. הרבה, יש הרבה מונחים בהקשר הזה. נו. השיפה שאני שומע מתחילת המלחמה זה שיפה. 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 מחנה הפליטים שתי. זה לא שתי, זה שתי. שתי. זה חוף. טוב. כן. שתי מחנה זה החוף. אז מה אומרים? שתי. שתי. יש הר זה בסוף. אוקיי. שתי. שיפה. לא שיפה, לא שתי. אבל יש לי משהו יותר מההיסטוריה שכולנו גדלנו עליו. מי היה המנהיג המצרי הפן ערבי? נאצר. יפה, נאצר קוראים לו. נאצר, כולם אומרים נאצר. גמאל עבד אל-נאצר. זה לא נאצר, זה נאצר וזה גמאל עבד אל-נאצר. כאילו ככה צריך להגיד את זה. אצלנו זה השתרש כצדיק, אז גם בנצרלה שאתה כל כך אוהב להגיד, ואני אוהב שאתה אומר את זה, צריך להגיד נסראללה. אוקיי. עקיבא, נעשה פעם, את זה קבוע, בואו נעשה ככה, את זה קבוע. קודם כל, פעם דיברו ככה בחדשות כאן בישראל. נכון. שואל לא לכם, כאן כל ישראל מירושלים, בחדשות. לא... כן, אבל עכשיו אנחנו כאן 11, אנחנו יותר מגניבים. הדור הולך ומתמעט, חברים, הדור הולך ופוחד, זה כבר לא שמיר איימבר, וכבר לא ירון לונדון. חברים, תודה רבה לכם על השיעור הזה. תודה. תודה רבה לך, כרמל דנגור. עושים הפסקה קצרצרה וחוזרים עם פרק הכתבות שלנו. אנחנו כאן. ערב טוב וחג שמח לכל בית בארי. שם היו בתים פזורים איים איים, שם ילדותי ומאיתי. זה שקט, שלווה, זה טבע. זו לא אותה המדינה, רק שיר. לאן נלך? אנחנו בחרנו פה. עוטף עזה, החיים שלפני, פרויקט מיוחד. עכשיו בכאן בוקס, באתר וביישומון כאן. תושבי הדרום והצפון, אם התפניתם מבתיכם מכוח החלטת הממשלה, יש לכם כתובת. משרד התיירות מפעיל מערך המספק לכם פתרון אירוח במימון מלא. למעדיפים פתרונות שהייה שאינם בהסדר המדינה, אנו מציעים מענק של 200 שקלים למבוגר ו-100 שקלים לילד עד גיל 18 לכל יום, ממועד הפינוי הרשמי ועד החזרה לשגרה. לדוגמה, משפחה של 4 נפשות תהיה זכאית לסכום של 18,000 שקלים עבור 30 ימים. לפרטים נוספים ולהגשת בקשה, היכנסו לאתר הביטוח הלאומי. משרד התיירות, הכתובת שלכם, בדרך לניצחון. אנחנו צריכים אותך. אנחנו צריכים אותך. אנחנו צריכים אתכם עכשיו. זה צו השעה.
בין העובדים הזרים שעזבו והעובדים שהתגייסו, צריך עובדים שיבואו לקטוף את היבול עכשיו. החקלאות הישראלית צריכה עזרה. לא רק בעוטף, אלא בכל הארץ. אם לא נעשה את זה, הכל יבשיל, ירקב ויזרק. אנחנו זקוקים לכם עכשיו. מאות עובדים חדשים כבר התגייסו לעבוד. כמוני. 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 צריך עוד המון עובדים בשכר. לא צריך ניסיון קודם, רק רצון טוב ומוטיבציה. אז יאללה, תרשמו ותבואו. עזבו הכל, תבואו איתי. מדינת ישראל מעניקה תמיכה לעובדים ישראלים חדשים בענפי החקלאות. כל עובד יוכל לקבל מענק בין 3,000 ל-8,000 שקלים לחודש. מידע והרשמה לעבודה במשקים באתר משרד החקלאות. חזרנו ואנחנו עכשיו עם מיטב הכתבות ששודרו היום בחדשות הערב. נתחיל עם הסיפור של משפחת טרופנוב. אבא ויטלי נרצח, בנו סשה נחטף עם אמו, סבתו ובת זוגו. בארץ אין להם שום קרוב משפחה, אבל למרות הכל הם לא נותרו לבד. כשהחברים של סשה נרתמו להחזיר אותם מהשבי, הם הקימו חמל והפכו לחלק בלתי נפרד מהמשפחה ומהמאבק שלהם. אתמול הם חגגו לסשה יום הולדת 28, אורן אהרוני פגש אותם עם הצלם יוגב עטיאס והמקליט ניר צינמון, הנה. יש משהו מאוד עוצמתי בפגישה האישית עם משפחות החטופים. לא דרך המסננת של הממשלה או הכתבות בטלוויזיה או דובר צהל. כל מספר יש לו שם, ולכל שם יש משפחה וסיפור, ואתם בוחרים לשמוע פה. וכל אחד מכם זה המשפחה שלי והמשפחה שלהם. אין מרגש כזה לראות את האנשים שכן באים וכן ממשיכים לבוא, גם כשיש לנו את הספק, שאנחנו מגיעים לפה ואומרים, טוב, לא יהיה כל כך הרבה אנשים, ואז פתאום אתם באים. וגם עם האגרוף הזה בבטן, שאתם לא יודעים מה להגיד ולא יודעים איך לפנות, כי מה יש לומר? לא צריך לומר. עכשיו אתם באים, שומעים את הסיפור, מחבקים אותנו מרחוק והולכים לעוד משפחה שיש לה מה להגיד. אלפים רבים הגיעו אתמול לכיכר החטופים, לשמוע, לחבק, לבכות, לחזק, לצעוק. לתת את ההרגשה שהם אינם לבד. להשתתף במאבק, להחזיר אותם מיד. כל המחדל הזה לא יכול לחזור על עצמו עכשיו פעם שנייה בזה שלא מחזירים לנו אותם. אנחנו 5 שבועות לא חיים, לא יכולים לתפקד, לא יכולים לישון. אנחנו מצפים מהממשלה להחזיר אותם, את כולם, היום, מחר, כמה שיותר מהר, אבל להחזיר את כולם. שיחזור עלינו מהר, מספיק. סשה חוגג היום יום הולדת 28. בפינת הכיכר מצאנו את חבריו של אלכסנדר סשה טרופנוב. החברים התאספו כאן אתמול לחגוג לו יום הולדת. קצת הזוי לברך אותך בציבור. מפחידה התחושה שזה מעין הספד, והרי ברכת יום הולדת אמורה להיות שמחה, מצחיקה ואופטימית. אז אנחנו מקווים שקיבלת שם נשיקת יום הולדת מספיר, וחיבוק משני, ארבל, אריאל. אוהבים אותך ומחכים לך ולכולכם בבית. הוא הלב של החברים, הוא הלב של כל מקום שהוא מגיע אליו. היה לנו מאוד מאוד חשוב לחגוג את יום הולדת הזה ביחד איתו, גם אם מרחוק. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לסשה. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לסשה. משפחת טרופנוב מקיבוץ ניר עוז נעלמה כולה. הסבתא אירנה נחטפה, האמא ילנה נחטפה, האבא ויטלי נרצח, סשה וחברתו ספיר נחטפו. אין להם קרובי משפחה בארץ. מאז 7 באוקטובר החברים הקרובים של סשה קיבלו על עצמם להיות משפחה. הבוקר פגשנו אותם במטה משפחות החטופים. כל יום הם כאן, חלק מהצוות. דואגים לייצוג, דואגים להיות מול התקשורת, מול דיפלומטים, שאיש לא ישכח. קמתי בבוקר, בואו הראשון שחשבתי עליו, ובאמת דיברנו חברים. כאילו להבין, כאילו מה איתו, מי יצר איתו קשר.
מה, סימסתם לו? ניסיתם לבדוק שאתה כן. בסדר? אז מה שקרה זה שיש לנו את הקבוצה של הלימודים, וכזה סשה סשה, ו... ואין וי כחול. גיא, אחד החברים, כתב לסשה הודעה, הוא היחידי שגם גם הספיק לתפוס אותו, וגם האחרון, לדעתי, גם שדיבר איתו, אני יודעת שהוא דיבר כזה סשה עם חברים מהקיבוץ, אבל לא עם אף אחד מאיתנו. ובאמת בשמונה וחצי הם דיברו, והוא שאל אותו מה קורה, וסשה לא יותר מדי פירט. הנה הוואטסאפ האחרון, שבו סשה עונה בשעה 8:26. היה מתח ממש ארוך עכשיו. המשפחה בממד. הבסה שבאתי לבקר בקיבוץ, הסופש עם ספיר. מאותו רגע ניתק הקשר. יש עדות אחת שסשה נראה עם אביו ומחבלי חמאס, ויש התמונה הזאת, שבה רואים את ספיר נחטפת על ידי מחבלים. אבל יום אחרי כזה פתאום ראינו פוסט בפייסבוק שסשה וספיר נהדרים, המשפחה של ספיר פרסמה. ואז פתאום נפל האסימון ככה כמו שצריך, והתחלנו להניע. רק אחרי כמה ימים הצליחו החברים להיכנס לקיבוץ. ראשית, לבית שבו שהו באותו בוקר סשה וספיר. רואים ש... פרצו. יש ירי בכניסה. הפוך. אין סימני דם. אחר כך גם לבית של ילנה וויטלי, ההורים. בית של ויטלי ולנה. שרוף. אנחנו זמן עד שאנחנו, נראה לי איזה יומיים, עד שבאמת התאחדנו, אנחנו כל אחד ממסגרת אחרת, אף אחד מאיתנו לא הכיר אחד את השני, ובאמת ברגע שהבנו כל אחד מהקבוצה שלו, שכל המשפחה בעצם מנותקת קשר, אז הצלחנו גם להתאחד אנחנו, והבנו שבעצם אין להם אף אחד פה בארץ. אנחנו יודעים, מכירים כאילו סשו בן יחיד, אמא שלו היא בת יחידה. אין להם פה משפחה, ניסינו, בדקנו, חיפשנו, אם אפשר להגיע למישהו שהוא, מישהו פה בארץ, והבנו שאין. ולקחנו אנחנו את המושכות, כאילו זה היה לנו ברור מאליו שאנחנו, אנחנו אלה שצריכים להשמיע את הקול שלהם, של המשפחה, ולחפש אותם, ולהחזיר אותם. בסוף אוקטובר הגיע פתאום עוד סימן, כשחמאס פרסם סרטון של שלוש חטופות. ילנה, אמו של סשה, יושבת מצד ימין, אינה מדברת. זה היה איזשהו רגע של... אולי אפילו נקודת מפנה בשבילנו לקבל איזשהו סימן חיים מהמשפחה. זה היה משמח לראות אותה. ויחד עם זה, זה היה גם סופר עצוב לראות אותה ככה. אבל זה נתן לנו איזושהי תקווה וכוח גם להמשיך עוד, כי... כי עובדה היא בחיים. החברים נפגשים כאן כמעט כל יום, מנסים להעלות מודעות. כל רעיון שרק יכול להזכיר את סשה ואת השם של המשפחה, שלא ישכחו אותם. ככה נולדה היוזמה של כוס קפה בשעה 3. כל יום היינו אוכלים ארוחת צהריים וישר שותים קפה, וקראנו איזה מאמר שעדיף לשתות את הקפה לפחות שעה אחרי הארוחה. וסשה החליט שזה משהו טוב, ו... ומה? שזה כל כך אופייני לו, כאילו, כן. שהוא... והחלטנו לעשות את זה כל יום בשעה 3. והיינו עושים את זה תקופה ארוכה, ואז זה נעצר. והחלטנו לעשות את זה שוב, והעליתי פוסט לפייסבוק ובלינקדין, ומלא אנשים פשוט העלו תמונות של, שלהם שותים קפה ב3. אתמול בערב, כשסשה הפך להיות בן 28 בעזה, הם ביקשו גם לדבר על הבמה המרכזית בעצרת. למשפחה של... משפחת טרופנוב למעשה אין קרובים פה בארץ בכלל, ובגלל זה אתם רואים אותנו, החברים של סשה, מכל מיני מקומות בחיים, ואנחנו פה לספר את הסיפור של המשפחה, ושכולם יכירו. עזרת לנו, עכשיו אנחנו עוזרים לך. מה כבר ביקשתי? להביא לך חיבוק ולהגיד לך מזל טוב אחי, כל שרק תרצה. בוא הביתה סשה. לא נראה לי שתיארנו לעצמנו בהתחלה שזה יהיה לכזה לונג רן. ההתעסקות הזאת. מבחינתי
מבחינתנו ביום הולדת של סשה, ידענו, כאילו לא נראה לי שהיה ספק למישהו שב-11-11 הוא כאן. ועבר 36 ימים, שבעה כבר. זה היה בהתחלה זה גם היה כזה לא לנסות, לא בכלל לחשוב על לתת קדימה דברים שיותר מיומיים, שלושה. ופתאום עכשיו לגיטימי לדבר על, כן, שבוע הבא, יש ככה וככה, עוד שבועיים, יש ככה וככה. יש לכם את התסריט המרגש שהוא חוזר מה אתם עושים, מה קורה, מה... הדבר ראשון הוא יגמור אותנו. הוא יגמור אותנו. כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו רואים, בוא נעים, הוא רואה את זה, מה שעשינו. הוא ינתק איתנו קשר, הוא כאילו... אין, הוא לא יודע מה... הוא לא ידבר איתנו. ספציפית גם בכתבה הזאת. כל דבר. זה שיש תמונה שלו על חולצה, של מישהו שהולך איתו, עוד ב... על פוסטרים של קפה. על פוסטרים ודברים כאלה, זה נראה לי הוא... הוא הכי, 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 הכי לא כזה. השיר הזה נכתב ב-1969, אני חושב שהוא אומר את כל מה שכל אחד מכם וכל אחד מאיתנו וכל אחד בעם הזה מרגיש ברגע הזה. אם אתם יכולים, תשאירו איתי. כבר יבשו עינינו מדבעות ופינו כבר נותר אילם בלי קול. עם סיום העצרת אתמול הם הפריחו בלונים לאוויר. עם עוד מאות אנשים זרים מוחלטים זה לזה, שרגע טרגי אחד חיבר ביניהם והפך אותם למשפחה אחת גדולה. את הגשם פרק ביתו ובאביץ בצר לנו פרחים. הכיכר מלאה בשמות, פרצופים מחייכים על פוסטרים, באנשים שאינם ישנים מאז 7 באוקטובר. אנשים שרק מחכים למשפט אחד שיסיים את הסיוט. החטופים כולם בדרך הביתה. אמן, אמן. עכשיו לסיפורים קורעי הלב שמאחורי המצבות הצבעוניות בחלק מבתי העלמין. עופר חלפון היה בבתי הקברות עם משפחות שבחרו לעצב בצורה יוצאת דופן את המצבות של יקיריהן. להנציח בהן את האופי והתחביבים שלהם. הנה הכתבה. חבר נפש אהוב שלי, מאז ולתמיד, בלב ולכל הדרך. תחייכי, החיים יפים אמרת, מבטיחה לראות אותם בדרכך. אני כתבתי לו, בונה את הכוכב, והוא היה מחזיר לי, לא, אתה כוכב. על הקבר והמצבה הטריים של ים שרם, זכרו לברכה, לא תמצאו את המילה זל, אלא בעיקר צבעים, צבעים שמחים. ברור שאנחנו מודעים לזה שהוא איננו איתנו. אבל אנחנו קוראים לזה בהגדרות שלנו, כי הוא לא ילד של מוות או של רצח, או בשביל להכיר אותו מכל המשפטים האלה, אפשר מיד להבין מי הוא ומה הוא. ליאם, בן יחיד לסימונה, משפחה חד-הורית, אבל החברים היו המשפחה הגדולה שלו, ועל המצבה נחרטו המשפטים שלהם. למדתי ממך איך להיות שמח ומאושר מהדברים הקטנים בחיים. אני חבר שלו 27 שנה, ובחיים לא ראיתי אותו עצוב. בחיים. בחיים, באמת. הוא תמיד היה מאושר, תמיד. וזה משהו שאני אקח איתי עד הסוף. ליאם נרצח עם שני חבריו, ג'וני זיידמן ואילי ברם, כשהיו בדרכם למסיבה והבינו שקרה משהו. אני מבינה שהם לא היו במסיבה, אני מבינה שהם כבר לא שם 30 ומשהו דקות. הם הלכו לעולמם בלי לדעת אפילו על השואה הזאת. אני מתחילה להבין שהם לא יכולים להיות חטופים, הם לא יכולים לרוץ למותם, למזלי הגדול. שזה בעצם הנחמה שלי. את הרעיון לצבעים שאהבו סימונה והחברים מהפרויקט של ים, ספלש, צביעת מגרשי ספורט עירוניים בצורה אומנותית. אתה יודע, זה עצוב להגיד את זה, אבל זה מצבה שמחה. כשאני ראיתי את זה, שמחתי. זה יצא בדיוק כמו שרציתי. זה לא נתפס. להדר פרינץ היו טלטלים בהירים, היא אהבה לטייל בטבע, ובעיקר אהבה את הים. גם להשתזף, גם לצלול, גם לגלוש. והיו לה טלטלים כאלה, טלטלים בהירים. הייתה כזה כמו שמש, היא זרחה לכל מקום שהיא באה, היא כאילו הביאה את האור איתה. במהלך הטבח ברעים ברחו הדר וחברתה מהירי, הם התחבאו במחולת אשפה. כעבור כמה שעות הדר נרצחה, חברתה ניצלה. ישר היא אמרה לי,
שהדר לא ענתה לה שבאו לפנות, אז כבר הבנו שהנורא מכל קרה. היה לנו תקווה, עוד יומיים הסתובבנו בבתי חולים, אולי הייתה פצועה, אבל לי הייתה כבר את הרגשה שהיא כבר לא. ההורים החליטו כי המצבה של הדר תבטא בדיוק את מי שהייתה. התקשר לי פשוט ככה לטבעיות, ורציתי אבן שתהיה פחות אולי מעובדת ויותר טבעית, והחלוקי נחל שככה אולי קשורים יותר למים והצמחים, והציור הכל כך פשוט, אבל כל כך משקף את האהבה של הדר לים ולשמש. אני מקווה שאם היא רואה את זה מלמעלה, שהיא מסכימה איתי. על המצבה של מי נעים מגן חיים הופיע הציטוט מהשיר של נועם חורב, שמי אהבה כל כך. תנצלו את היום שניתן עד הסוף, תצאו לטיול, תרדו אל החוף, תתחבקו כמו דובים, תגידו שטויות, תנו לי למות כמו שאהבתי לחיות. מה היית רוצה להגיד לה? שתחזור. אני מתגעגעת אליה. זהו, שהחיים השתנו. מהקצה לקצה, למרות שאני יודעת שהיא הייתה כועסת אם היא הייתה שומעת אותי אומרת את זה. בטיול שלה לדרום אמריקה היא רצתה לראות את ציפור האלבטרוס. לאכזבתה היא לא הצליחה, אבל על המצבה הונצחה גם הציפור שמאיה אהבה. מהרגע הראשון היא נתפסה על האלבטרוס, כי האלבטרוס יש לו משמעות, הוא אוף נודד שהוא אוף פעם לא עוצר. והיא הייתה כזאת, היא הייתה כל מה נודדת, היא כביכול מאיה נגע בלבבות של כולם, והיא הייתה הכי מחוברת בעולם, אבל לא מחוברת לאף אחד. כל הזמן הייתה באיזה חיפוש בתנועה, נכון? אנחנו מקבלים כל היום, אני ממשיכה לקבל עד עכשיו הודעות מאנשים שלא, אני לא מכירה אותם, כאילו. כמה היא נגעה בכל אחד וכמה היא השאירה חותם בכל אחד. בני המשפחה תכננו את המצבה של מאי כך שתשקף את אישיותה. לגבי הכנפיים ידענו מראש, הלב גם, בגלל שהיא כולה לב. הים, לא יודעת, זה פשוט הגיע. רציתי שזה יהיה פרפקט, ונסענו, ובחרנו, וישבנו, ועשינו, ו... עכשיו אתה יודע, אתה מתחיל ליפול אחרי הסימון ששוכבת שם. שוכבת שם. היא לא חוזרת. ליאם, אדר ומאי רק רצו לחגוג. צעירים שרק התחילו את החיים שלהם עם חלומות, שאיפות. המצבות שלהם עדות אילמת למי שהיו, ובעיקר למי שיכלו להיות, לולא אותו יום, בשבעה באוקטובר. אנחנו לפני סיום, אבל תראו את זה. קצת התרגלנו לתמונות של הפגנות המוניות נגד ישראל באירופה, אבל המראות האלה מפריז הם הפוכים. היום מחאת ענק נגד אנטישמיות, יותר מ-100 אלף משתתפים ברחובות פריז, בירת צרפת. כל הכבוד, יישר כוח. ומצרפת אנחנו אל קוסובו. קצת פחות שמח, נבחרת ישראל שיחקה הערב נגד הנבחרת המקומית, לצערנו הפסידו על הדשא, אבל אנחנו נזכור את זה. הרגעים האלה, לפני המשחק, שירת התקווה, השחקנים שלנו מסמנים בידיהם לב שבור. והצטלמו מוקדם יותר, לפני כמה שבועות, סרטון על הילדים החטופים, והנה הם, סימון שלהם אומר, ליבנו שבור. כאן אנחנו מסיימים, שיהיו רק חדשות טובות, רק בשורות טובות. אתם יודעים איפה למצוא אותנו, כאן חדשות, בכל מקום שהוא, שיהיה לילה טוב ושקט מירושלים, להתראות.